יהודו ואת רבי... עכשיו אנחנו מדברים על רבי נחוניו בן הקונו, שחיבר את האונו בחויה. אונו בחויה. נו, אז הוא גם עריך ימים. בטח, ומה ערכתו יומים? נו. אומר לו... הוא אמר להם שהוא אכל סלט, ירקות כל יום, לא? לא. בגלל מה הוא עריך ימים? פה מדברים על רוח. על מה הוא עשה? מיום היינו נתכבדתי בקנון חביריי. עם חבר שלי... דיברו עליו לשנורי ככה. לא, לא, או ש... צחקו עליו. או התבזה, או צחקו. כן, עבר את למור אפילו. כן, הוא לא התחבד בגנון חבר. לא צוחקים מבידרמן. עוד מעט אלמור תגיד מה. לא צוחקים מבידרמן. ולא יאול סער מטוסי, קיללס חבירוי. שבוס בנארי גיינגן שלופן, אותרל ממיכל גיבל. אמר ריבוינו שלא לא, אמר ריבוי חי. אמר ריבוי שלפרקי. יו, בנארי ממיכל, ועשות מגישול. אבל אמס נארץ סתם גיזוק. לא, אני סתם גיזוק. המזוק סתם גונג'וויר. גונג'וויר. להגיד עם הלב שלהם. איך הבריסקרוב, אני חייבים את הסיפור הזה של הבריסקרוב, מה היה? יו. ערבים, תספרו את הסיפור הזה. עכשיו אתה. לא, לא, עכשיו אתם. לא. אתם, לא, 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 לא. זה לא סתם כל אחד בו. מה היה בבריסקרוב? מה אתה אומר? תגיד. לא, ערבי נשמע. תגיד. אני אשחק את זה, בסדר? בסדר. אני אשחק את זה. בסדר, בסדר. אתם בבריסקרוב, ואני עכשיו דורך לכם על הרגל. בשמחתוי, דרכתי לכם חזק על הרגל עכשיו, ומה עכשיו? רקדתי, ועכשיו דרכתי לכם על הרגל, ואתם עכשיו מסובלים מכאבים, ואתם בבריסקרוב. אני אומר לכם, הבריסקרוב. אני ממש מתנצל, הצ'ודיק, מויכל, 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 מויכל. מה הבריסקרוב? הוא אמר לו, לא, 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 נהי, נהי. אתם לא מוכלים לי? נהי. למה? נהי. לא, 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 נהי. הוא לא מוכל למחול. לא מוכל למחול. ככה, לא. כשגמרו את התפילה, כולם אכלו בקידי, ונאיך מייך. הוא מוכל לו. אחרי שעה הוא מוכל לו. למה? גם שהכאב כבר עבר. הוא אמר לו, אם אני הייתי... מייך לסיטוט ודוק ממייכל גישנה וקפומיו. תלך ממני. קנג'ון. כן, קנג'ון. כן, עמד שיש כמה לך. מטורניה, משכן לדינה. הוא לא שקרן, הוא לא שקרן. הוא לא יכול להגיד במתי שהאצבע שלו כואבת מייסורים. כן, כן, אני סולח. זה עובר. מתי שיאמרו, אני אגיד, אבל אותו ג'ון כנראה שלך, תראי, בפלטה מרגלת את הטירון, עושה גדיג מייחד. את עובדוביד אתה כבר מכיר. אתה מכיר את הסחורה. זה סחורה אמינה. זה לא... תגיד, תשתות. נו, ביידר. ולא יולסו מת... וואטרום במומויני. וואטרום במומויני הוא אישי. עכשיו מה הוא מסתם? מה זה וואטרום במומויני? שאם מישהו אמר לו... ויכוחים? אגות יום. או שמחר למשהו. אומר לו... שמע, זה לא בסדר. לא, אתה לא היה קם. תביא לי משהו. כך. מסחר, במסחר. לא נסחבדתי בגלל חבירה. בקיצור, הרבי רשמון כזה. אסור לדמות את הרוחים לקונים. לא, וואטרום, וואטרום. לא ינצחה בית דבקלון חביריי, קוד רבונה, דורה מורה הקטפה, ושכב עצים על הקטפה. מי זכה?